אחים ואחיות יקרים, שלום וברכה. אני מדבר ביום ראשון, יום אחרי שבשבת היה ההוריקן הגדול בקנטקי בארצות הברית. וזה גם דבר שקרה, שמרמז לנו על התחלה של כל מיני דברים שקורים עכשיו. עכשיו, אנחנו כל יום אומרים בעזרת השם, באשרי, שלוש פעמים ביום, אשרי יושבי ביתך עוד יעללו חסלע, ואז אומרים את זה לפי א' ב', מההתחלה ועד הסוף. יש דבר, אות אחת שמחסירים, וזה אות נון. כלומר, מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור, ואז סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. אנחנו מחסירים את האות נון. מה זה בא להגיד העניין שאנחנו מחסירים את האות נון? כי כתוב בגמרא שזה בגלל שכתוב נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. ואז סומך השם לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. והנון של הנפילה זה בעצם נון כפופה. מה הכוונה? שהנון כתובה ככה. ויש נון פשוטה, הנון הסופית, שהיא כתובה ככה, ללמטה. הכפופה יש בה בעיה. ואז אני מקריא לכם עכשיו מהתקטות תפילות של הרמח"ל. יש לרמח"ל רבי משה חיים בן רבי יעקב חי לוצאטו זצ"ל ספר שנקרא תקטות תפילות 515 תפילות על הגאולה. זה הספר, ואני ממליץ לאנשים לקרוא בו וללמוד בו. ספר מאוד מאוד חזק, 515 תפילות על הגאולה. ורק שיש פה שמות או משהו כזה, אפשר לכוון את השמות ולהמשיך הלאה. אני מקריא מתפילה תף צדיק אי. אל אחד יחיד ומיוחד, סמוך את נפילתנו, שהיא נון, שבה נפלה ולא תוסיף קום בתולת ישראל. זה כתוב בעמוס אי ב'. מי יקים אותה? אלא אם העילה שהיא סמך סומך אדוינוי לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. לעשות אותה נון פשוטה, נאמן פשוט, שבתחילה היה נחש כרוך על הקיבה, שהוא סמכמם דל גאה, מלך בקומה זקופה, שדוחק רגלי השכינה, וממנו ערב רב בישראל, שהם גסי הרוח, שנאמר בהם, היו צריע לראש, ושכינה וישראל כפופים תחתיהם, נון כפופה ודאי. מה שאנחנו רואים היום לצערנו הרב, שחלק גדול מהממשלה, גסי הרוח, והיו צריע לראש, זה עוד מעט יסתיים בעזרת השם, שאנחנו נקווה יותר לגאולה, שאנחנו יותר נעשה את רצון השם ונתקרב לגאולה, עוד מעט בעזרת השם זה ייגמר. ואני רוצה להקריא לכם ממאמר הגאולה של הרמח"ל, זה הספר מאמר הגאולה של הרמח"ל, ואז בעצם מה שהוא כותב פה, שברגע שהנון כפופה תהיה נון פשוטה, בעצם אז תבוא הגאולה בעזרת השם והתגלה מלך המשיח. לפני כן אני רוצה להגיד לכם רק דבר. סין, וואן ואומיקרון. בסין התחיל כל העניין של הקורונה, וסין, האות האחרונה שלה זה נון פשוטה, נון סופית. וזה מראה על הכיוון שאנחנו מזה, שזה התחיל, אנחנו בכיוון של הגאולה. וואן זה העיר שממנה זה יצא, וזה גם נון סופית פשוטה. זה מראה על ההמשך שהולך להיות פה משהו גדול מאוד בעזרת השם. וגם וואן זה בגימטריה 68, שזה בגימטריה חיים, לפתוח את דרך עץ החיים, לתקן את חטא אדם הראשון, ולהביא את הגאולה השלמה. ובעצם קורונה זה עוד עם הנון, הנון כפופה, אבל יש תאי אחריה, שזו בחינה של השכינה שתילחם בה, ובעזרת השם שזה יסתדר. אבל עכשיו האומיקרון זה עם נון פשוטה. עם נון פשוטה זה מראה לנו שבעזרת השם, הכל בסייעתא דשמיא, והכל זה יד השם, שאנחנו קרובים לעניין של הגאולה. ואני אקריא לכם מה הכוונה ממאמר הגאולה. כתוב במאמר הגאולה של הרמח"ל בפסקה צדיק,
ששון ושמחה יסיגון, נסו יגון והנחה. יסיגון זה הימנון פשוטה. מפני שכבר נסו יגון והנחה, על כן ששון ושמחה יסיגון, והוא הגילוי השני, שהוא הנשאר אחר כך עד העולם. וכאן נמצאת הנון פשוטה, כי שם יהיה נקבע חיבור לנצח נצחים, ושם יתגלה הכתר שהוא שער חמישים. ולמה יתגלה? אלא מפני שכבר יגיע אליו שפע הכתר הניסה ורם, אשר בראש האצילות כולו, והוא שנאמר, ונחה עליו רוח אדוינוי, רוח חוכמה ובינה, רוח דעת ועירת אדוינוי, בישעיה י' ב'. ונחה עליו רוח השם, זה שנחה עליו, על מלך המשיח, רוח השם, וכל הרשעים נופלים, כל 70 האומות נופלים תחת עם ישראל, ובעזרת השם מתגלה מלך המשיח. מה אנחנו צריכים לעשות? דבר ראשון, זה כבר מתקרב מאוד, וכל בן אדם שצריך, מה שאנחנו צריכים לעשות, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, א', להאמין שכל דבר ודבר זה יד השם, גם בפרטי וגם בכללי, שתיים, לקיים את המצוות בשמחה, ושלוש, להיות באחדות, לאהוב כל יהודי, לאהוב את עם ישראל, לאהוב את כלל ישראל. והדבר שאמרתי, שהרמח"ל אמר אותו, שבזמן שיהיה את הצירי לידה של הגאולה, שזה עכשיו, הצירי לידה של הגאולה, אז צריך לקוות לשם הוויה, לקוות לגאולה. הכיווי מגיע עד כיסא הכבוד, והכיווי הזה יעזור לנו שנזכה במהרה לגאולה השלמה מתוך רוב שמחה. כל טוב לכל עם ישראל וכל העולם. בעזרת השם, אנחנו נראה את הגאולה השלמה בקרוב.